היי יפות שלי, מה שלומכן? טיפה מקוררת, כמו שאתן יכולות לשמוע, אבל זה לא ימנע ממני לעשות לכן מדריך איפור חדש ומהמם. המדריך איפור שעליי, מדריך איפור שכולו על טהרת הכחול והמטלי, מאוד מאוד אופנתי עכשיו, מאוד מאוד יפה עם ג'ינס, הולך מדהים עם ג'ינס, כמו שאתן יכולות לראות, חולצת ג'ינס, מכנס ג'ינס ובכלל. אז בלי הרבה דיבורים, נתחיל את המדריך. אתן יכולות לראות שהפנים שלי אדומות, במיוחד באזור הלחיים. זה משהו שהוא הורמונלי לחלוטין, זה בגלל ההיריון. אני הולכת להשתמש בקרם לחוט של ביודרמה, סנסיבו AR, שזה קרם לחוט שבעצם מנטרל לדמומיות. זה יעזור לי קצת להוריד את הדמומיות מהפנים. מניחה את המייקאפ דאבל וויר של אסטי לאודר. בעזרת מברשת של ריל טקניקס, הבאפינג בראש. אני מניחה את המייקאפ. ועובדת איתו לתוך הפנים. אנטי רינקל קונסילר של קרליין. יש לו מברשת, נוחה מאוד להניחה. גם מתחת לעיניים וגם מהירה איתו טיפה את הפנים. עושה היילייטינג במקומות שאני רוצה להגביע בפנים. נותנת לזה ככה 30 שניות להתייבש ולהתקבע על האור. עם הדלקס קריס פרש של ריל טקניקס. אני עושה לקונסילר בלנדינג לתוך הפנים. מטשטשת אותו. פודרה אויל קונטרול של אופרה, מפדרת את אזורי התיק קודם כל. אחר כך קצת מתחת לעיניים. ולבסוף באזור הלחיים. ברונזר, מינרלי סקין פיניש של מק, בגוון גיל ניסן. בשקע הלחי. ובצידי הפנים. סומק פיץ' פשן של אסטי לאודר. על התפוחים של הלחיים וגוררת טיפה לכיוון הרקות. והפנים שלנו מוכנות, נעבור לעיניים. צ'אבי סטיק של קליניק בגוון 0.9. לבי שלילך על כל האפאף. ומתחת לאפאף התחתון, ממש צמוד. בייס שדו בראש של ריל טקניקס, פשוט מטשטשת את הקצוות ומרככת. למעלה ולמטה. צ'אבי סטיק בגוון סגול יותר כהה, מספר 11. פורטלי פלאם, שם אותו צמוד לקו הריסים.
ובשליש התחתון של העין, ועם אותה מברשת אני עושה לזה בלנדינג וטשטוש. כל זה יהיה בסיס בעצם לצלליות שלי שיבואו מעל, וזה יעזור להן להיות עמידות יותר, וגם יוציא להן את הפיגמנט, את הגוון. שלישיית צלליות ארטיק זינק מסדרת פיור קולור של אסטי לאודר, צלליות מטליות. אני לוקחת את הצללית הבהירה ביותר, מן תכולה מטלית מבריקה, ומניחה אותה בשליש הפנימי של העין. בחלק העליון וגם בחלק התחתון. לוקחת את צללית המדיום בגוון התכלת הכהה יותר, זו שבאמצע, ומניחה אותה ממרכז האפאף עד סופו, זאת אומרת בשני שליש הנותרים שלי. מושכת אותה טיפה החוצה. גם היא באותו גימור מטלי מאוד מאוד יפה. ולוקחת את הצללית הכהה ביותר, הכחולה המטלית, ומניחה אותה בשליש החיצוני של העין. בעדינות בתפיחות עם מברשת הטשטוש שלי. גוררת אותה החוצה ולוקחת מברשת קטנה יותר ומניחה אותה בשליש התחתון. לוקחת צללית בגוון חום חם, one to watch של מק, ומוסיפה חום לכפל העין. בעצם מטשטשת איתה את גבולות הצלליות לאורך כל הכפל. לוקחת ממש קצת כל פעם. שוב עם הצללית הבהירה ביותר, התכולה, אני הולכת להשתמש בה להערה מתחת לעצם הגבה. מניחה אותה ממש מתחת לגבה. לוקחת את העיפרון השמנמן הזה של אוריאל מסדרת קולור ריץ' בגוון כחול. תראו איך הוא נראה ככה. ומניחה אותו לאורך כל קו הריסים העליון. ממש מפנים העין. ובעזרת מברשת קטנה, אני מטשטשת ומרככת את הקו שעשיתי. מי שאוהבת מראה קצת יותר חד, יכולה להשאיר את העיפרון כמו שהוא. מניחה את העיפרון גם בקו המים. מסיימת במסקרה Outrageous Volume של ספורה על הריסים העליונים והתחתונים. מניחה אותה מבסיס הריסים. לתיחום והגדרת הגבות השתמשתי בצללית אומגה של מק. העיניים שלי מוכנות, עוברת לשפתיים. לשפתיים אני הולכת להשתמש בסטיין של רבלון מהסדרה Just Beaten בגוון מספר 40. זה מין גוון פיצ'י כזה, מאוד יפה. קל מאוד להניח בעזרת העיפרון.
וזה בעצם הלוק הסופי שלי, אני אראה לכם אותו.